הבעיה בדיבייט הזה מצד הממשלה זה שהם לא מתמודדים עם מה האינטרס של יפן. אני חושב שכל מה שסיוון עולם מסבירה זה הרעיון שיש לנו תרבות שמושתתת, שהתרבות הזה מתכוונת להשתנות, אך לא בקצב שהם רוצים, ודווקא הרעיון הזה, ואנחנו לא מבינים למה האינטרס של יפן הוא להתמודד, לנסות להיות כל כך כמו המערב, בלי תיאור, בלי סיבה, ואנחנו לא חושבים שזה סביר. הסיבה שמה שאנחנו רואים הוא כל כך חשוב, הוא שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים עושר לאוכלוסייה שלנו הרבה יותר סביר, כי זה מבין גם לביטחון כלכלי, גם ליכולת ורצון לעבוד ולעשות דברים, ואני אסביר בתוך הטיעון שלי, בגדול, למה אנחנו חושבים שזה הקו האדום שאנחנו רוצים בין חוקי ללא חוקי, ולמה כשזה הנורמה, זה מה שאנחנו צריכים. דבר קודם, 4 נקודות שריבת. אז מנסים להגיד לנו שזה מקום של תרבות, אבל תרבות משתנה ונורא קל לשנות אותה. א', אנחנו חושבים שזו לא תרבות שצריך לשנות, נכון? כבר הסברנו את זה כשאמרנו על שירות לקוחות, כשדיברנו על הרצון שאנחנו חושבים שזה בכלל התנהגות לגיטימית בעינינו, והיכולת הזאת מתוך התרבות לתת שירות, במיוחד שאנחנו מושתתים על כבוד. שנית אנחנו חושבים זה שבדיוק התרבות זה הדבר שצריך לבוא מלמטה. כשהם מתחילים להגיד לנו שזה משתנה, זה אומר שכל עוד זה נורמה, אנחנו לא נוכל להנחיל את זה כחוק. זה בדיוק המקום שכשאנחנו מדברים על להפוך סרטים ללא חוקי, עדיין כולם מורידים סרטים, כי הנורמה בתרבות שלנו אומרת שזה לא דבר רע. אנחנו לא חושבים שזה ישתנה, ואם כבר בצד שלכם, זה יזלוג למקומות אחרים. כי כשאני לא מרגיש שהתרבות מקבלת את זה, כשאני לא מרגיש שאני מקבל את הסיפוק התרבותי בפינה שלי, יש הרבה יותר סבירות שאני אלך למזכירה שלי וידרוש ממנה לעשות את זה, כי אין את המקום לתרבות הזה, כי יש לה יכולת, אני חושבת שדווקא בדיוק בגלל זה, זה האיזון הנכון שאנחנו מוצאים. אבל הדבר השלישי שאנחנו חושבים הוא חשוב, זה שהתרבות משתנה בפנים, ואם לא היה צורך, הוא היה קורס לבד. כלומר, אם לא היה צורך בדבר הזה, זה היה קטן. היה קטן משמעותית ואנשים לא היו מגיעים, נדבר על זה. דבר השני שאנחנו מדברים זה שיש, הם מנסים להגיד לנו, יש מספיק תחלופות עבור האנשים האלה. א', כבר הסברנו למה זו תחלופה מכבדת ומכובדת יחסית לכל האלטרנטיבות שלהם, יחסית לעבודות כפיים קשות יותר, כאלה שיחסית אולי גם לזנות ודברים כאלה, אנחנו חושבים שזה בסדר גמור, חושבים שאם כבר כפטרליזם אתם לא רוצים להחליט עבורם, אנחנו לא רואים סיבה למה לא לתת להם להחליט. דבר השלישי שהם מנסים להגיד לנו זה שהם לא מאמינים, הדבר השלישי שהם צריכים להגיד זה בעצם כבוד האדם, נכון, הגיישה לא מקבלת את הכבוד, אנחנו לא חושבים שזה בסדר, שאנחנו בעצם מוותרים על הכבוד שלה, אלא זה כבוד האדם מול כבוד הגיישה. מה שאנחנו מסבירים לכם זה אני חושבת שחברתית זה כבר לא מושתת ככה מלכתחילה. אנחנו לא חושבים שאתה מרגיש חוסר כבוד, אנחנו לא חושבים שאתה לא יכול לפנות או לבקש בסיטואציה הזאת, אנחנו חושבים הרבה יותר סביר שזה חלק מהעבודה שלך, כמו כל שירות אחר, אתה מוכן לתת אותו, אתה מוכן לקבל אותו ואתה בוחר לתת אותו, אנחנו חושבים שזה בסדר גמור. בואו נדבר קצת על למה זה קו הגמור. יש לנו כמה דברים שחשוב להם. אחד, אנחנו חושבים שמאוד חשוב, שאנחנו חושבים שזה בדיוק ממתן את חלק מהבעיות שיש לממשלה. אנחנו חושבים שהם מדברים על הרעיון של זנות, ועל זה שזנות צריך להפוך אותה לא חוקית, אנחנו חושבים שזה בדיוק האיזון והמיתון שאפשר לעשות. כלומר, אם עד עכשיו היית הולך מתוך הצורך הזה לאיזשהו כבוד של הבן, מתוך הצורך להרגיש נערץ וחשוב, אני חושבים שזה בדיוק המיתון הנכון. זה נותן לך את הפן של הנערץ, אבל בלי להתמודד, בלי להשתמש ולנצל את גוף האישה, אלא משהו הרבה יותר מתן, וכשזה חלק מהחברה, זה הדרך הטובה ביותר בשבילנו למתן את הצורך הזה ולהגיע. כלומר, אתה יכול להגיע בשביל חלופה, בלי לפגוע ביכולת הבסיסית, בלי לפגוע בגוף האישה, ובלי לעצור את הבחירה בפן הזה. אני חושב שזה הרבה יותר טוב. הדבר השני שאנחנו חושבים זה שיש סיבה משמעותית שזה לא הולך לסגור. כלומר, הרעיון הזה שפה אני משלם על השירות הזה, אומר שאני מבין שזהו לא השירות של כלל האנשים. כלומר, כשאני מתקשר ומשלם על שירות לקוחות, או על מישהו שיעזור לי בטלפונית, בזה שהאינטרנט שלי קרס, זה אומר שזה לא נתון, שזה לא חלק מהשירות הזה. כלומר, אני לא חושב שעכשיו אני פונה לכל בן אדם ומצפה מזה, כמו שאני לא מצפה בבית של מישהו, שהם יתמודדו והתנהגו אליי כמו שמלצר מתנהג. כי אני לא משלם עבור כל הזה, ואני לא משלם עבור התהליך. אני חושב שזה בדיוק ההבדל, אני חושב שזה הבדל משמעותי, אני חושב שזה הסיבה שכל הזליגה שהם מנסים לברר עליה היא לא קריטית. אבל מעבר לזה, ויותר חשוב, אנחנו חושבים שזה
שזה שירות שהוא לגיטימי. אנחנו חושבים שדווקא המקום הזה הוא מה שנותן לאנשים יותר אופציות. כלומר, הרעיון הזה שכאן אני יכול, א', לשרת אנשים באופן לשרת אנשים כמו שירות, שכן, הוא קשה, הוא שוחק, הוא דורש, הוא עושה המון דברים כאלה, ואנחנו חושבים שזה לגיטימי, חושבים שזה בדיוק קו שבו אנחנו חושבים שזה רלוונטי, שזה בסדר, שאני כמו שירות לקוחות נותן לבן אדם את מה שהוא רוצה, נותן למה שהוא צריך, איך שהוא רוצה, ואני חושב שמצב אנשים היה הרבה יותר רע כשאני לא הייתה עושה את זה באופן חוקי, כשלא הייתי פונה לאפיק הזה כדי לקבל אותו, אלא הייתי מנסה להשתית אותו על כל אנשים ולא לעשות זה כן חצי שנים. אותה שאלה לזמן שלא הסכימה לענות לי. האם אתם בעד או נגד לעשות שקורטיזנים, כלומר זונות, יהיה חוקי ביפן? אז אנחנו כבר מסבירים בבירור שאנחנו חושבים שיש הבדל גדול, ולכן זה לא להגיד, זה לא חוקי בעינינו, אלא מה שכן חוקי זה הרעיון של חלופה, או הרעיון של עזרה. אנחנו חושבים שזה בסדר, אנחנו חושבים שיש פער גדול, אנחנו חושבים שהרעיון בין למכור את הגוף שלי לבין למכור שירות לקוחות. בדיוק מה שאמרנו, שעזרה טלפונית, שהרבה פעמים אתה תגיד לו, אתה לא טיפש, למרות שלא הצלחת לעשות משהו שהוא סופר פשוט. אנחנו חושבים שזה לגיטימי, שזה ההבדל המשמעותי, ולכן אנחנו לא מקבלים את זה שזה צריך להיות חוקי. אבל חשוב להגיד שזה בדיוק המקום של תרבות. שהתרבות כאן היא מושתתת מאוד, חשוב שהתרבות שלו הייתה פחות נורמה, חשוב שהיכולת והקפיצה והצעדים שהם עשו היא לגיטימית, ולכן אנחנו בסדר עם זה. לא. הדבר האחרון שאני אמשיך לדבר עליו זה באמת הרעיון. סליחה, אני אחזור ואסכם. אנחנו חושבים שיש כאן כמה דברים שמאוד חשוב עליהם. אחד, אנחנו חושבים שזה חלק אינהרנטי והתרבות. והסיבה שהתרבות חשובה זה כי אנחנו מלמעלה לא נצליח לשנות את התרבות. כי אני חושב שזה משהו שמושתת בפנים, אני חושב שהצורך הזה לקבל איזשהם אופציות הוא יותר חשוב עבור החברה. ב' אנחנו חושבים שזו דרך לגיטימית לקבל את התרבות הזאת, אני חושב שזו דרך לגיטימית והאינטרס של יפן היא הרבה יותר לקבל את התרבות הזאת ולקבל ולהביא אושר לאנשים מאשר לא. אנחנו לא רואים שזה פוגע באיזשהו מפיק אחר, לא כלכלי, לא אזרחי, וכולם מסכימים איתנו ולכן אנחנו לא חושבים שאנחנו נדרשים לעשות את זה. אבל מעבר לזה אנחנו חושבים שהרעיון הוא שתיים. אחד, חושבים שזה לא דורש מהאישה מספיק וזה נותן לה את האופציה היותר טובה כיום לפי מה שהיא יכולה לעשות מזה. אבל מעבר לזה אנחנו חושבים שזה לא הולך לזלוג, זה לא הולך להכריח אותם לעשות דברים מעבר לכל שירות אחר. אני חושב שזה חשוב כי זה בדיוק המקום שאנחנו נותנים לזה לגיטימציה. אני חושב שזה לא הולך להשתנות אחרת ולכן אנחנו רוצים לתת את הלגיטימציה הזאת. אני חושב שאם אנחנו רואים את החברה מתקדמת מלכתחילה וכבר היום, הדבר האחרון שאתה רוצה לעשות זה להחזיר אותו אחורה ולהגיד שהתרבות שלכם לא לגיטימית, או לנסות להנחיל משהו שלא יעבור בגלל שיש את הצורך הזה, בגלל שאנחנו מחפשים את אפיקי החלופה, ולכן סביר להניח שהם יישארו עדיין, תנו לכם לקבל את ההצעה.